היי בנות, וולקאם בחזרה לערוץ של אלינור ביוטי, מה שלומכן היום. אני רוצה לעשות אתכם get ready with me. זאת אומרת, אני מתארגנת, מתאפרת, אתם יכולות לראות את הטכניקות, את הדברים שאני ככה משתמשת בהם, ותוך כדי אני מספרת לכם קצת על חוויות שלי כיוטיוברית, ואפילו גם מבקשת את עזרת הציבור, מבקשת עצה, ואני אשמח אם לשמוע מכם מה אתם חושבות על הנושא שאני הולכת לעלות. טוב, אז רק רציתי לספר לכם קודם כל שהבסיס לפנים, בגלל שאני יוצאת עוד מעט לשמש, קרם שיש בו גם SPF 50, ואני משתמשת בשניים ביחד. הם שני מינרלים, זה שני אלה, כי אתם יודעות שאני ממליצה בפירוש לעבוד עם קרמים מינרלים, בגלל שתי סיבות. אחד, הם לא מגרים את האור, ובמיוחד אם את עושה טיפולים של אנטי-אייג'ינג, אז האור מגורה, כן, חומצות, רטינול וכולי, ויטמין C, אז קודם כל לא לגרות עוד את האור, וב' במסנני קרינה כימיים יש בחלקם, ואתם בטח לא מסתכלות לקרוא איזה זה ואיזה זה, אז בחלקם יש כל מיני חומרים שחודרים דרך האור ויכולים להזיק, ואפילו אולי לשנות הורמונלית כל מיני דברים, לפגוע בתאים שלנו, אז אני מעדיפה לעבוד עם מינרלי שזה זינק אוקסייד וטיטניום דיוקסיד, וצריך כמובן שגם המסנן קרינה המינרלי יהיה בכמות מסוימת. זאת אומרת, הטיטניום, דיוקסיד והזינק אוקסייד צריכים להיות בכמות של לפחות 6% ומעלה בשביל לקבל סינון קרינה כמו שצריך. למה אני משתמשת בשניים? זה של ביוסנס. אני מאוד אוהבת את המסנן קרינה הזה. ביוסנס זה קוסמטיקה נקייה. יש להם איזושהי טכנולוגיה של ייצור סקואלין ומקנה של סוכר וממש חיקוי של הסקואלין הטבעי. מה זה סקואלין? סקואלין זה פשוט החומר השומני הזה שאנחנו מפרישים באופן טבעי, שככל שיש יותר סקואלין ככה האור יהיה יותר לח ואלסטי. בגיל מבוגר יותר אנחנו מפרישים פחות סקואלין, האור נעשה יותר יבש וגם מתכמת יותר מהר. או שלפעמים זה גם לא קשור לגיל, יש אנשים שנולדים אור יבש. אז סקואלין זה חומר טוב, זה כמו חומר סיכה, חומר ליחוך טבעי של האור, שומנים טבעיים שהאור מוציא בשביל להגן על עצמו, והם מצאו איזשהו דרך לפתח את זה ולהכניס את זה למוצרים שלהם. So, I like it. הבן זוג שלי מאוד מאוד אוהב את החברה הזאת, אני חושבת שזו חברה שבכלל היא באמת גם מאוד מתאימה לגברים. קוסמטיקה נקייה, ללא ריח, יש מאחורי זה טכנולוגיה טובה, גברים אוהבים את הדברים האלה, סימפל, פשוט ולעניין. אז זה הסיפור הזה. ואני גם כן השתמשתי ב-Bye Bye Foundation של It Cosmetics, זה Full Coverage Moisturizer עם SPF 50 מינרלי, ואני מרבבת את שניהם, את זה כבר הבנתם למה, כי אני מאוד אוהבת אותו, ואת זה כי אני גם בעדו, וגם יש לו צבע חזק, וזה שובר את הלבנוניות של זה, וביחד אני מקבלת full coverage, לחות מספקת מזה, צבע מזה, SPF 50, זהו, סיכמתי את העניין. אחרי שנתתי לזה 20 דקות ככה לשהות על האור, וככה טיפה נספג ונעשה פחות מבריק, עברתי עם ורשת פלאפי גדולה ועם קצת פודרה באזור של התיק כדי שלא יהיה ברק. זה הבסיס שיש עליי למעשה, ומפה אני ממשיכה איתכן באיפור של העיניים, לסדר את הגבות, קצת שפתון, צ'יזלינג מי צ'יקס, כלומר לסטט את העצמות לחיים שלי עם הברונזר וכו'. אז בזמן שאני עושה את זה אתם מתבוננות, ובינתיים אני גם מספרת לכם משהו שאני חוויתי. אז ככה. אתם יודעות שאני מאוד נהנית לעזור ולתת עצות, ובכלל, כאילו היוטיוב הזה, אוקיי, אני למדתי מה שלמדתי, ואני חוקרת הרבה, ואני יודעת הרבה, ואני לא קוסמטיקאית, אבל איכשהו העצות שאני נותנת לבנות שגם שהיו אצל קוסמטיקאיות, ו... הגיעו לכל מיני מצבים של יובש מוגבר בפנים, או כל מיני בעיות וכו', וזה הרבה פעמים אני פותרת להם בעיות שהרבה זמן לא היה להם פתרון. אני חושבת שאת לא חייבת להשיג תות, זאת אומרת, אני חושבת שידע שנלמד בצורה מסודרת הוא מצוין, אבל עדיין אפשר גם להיות אוטודידקט, ואפשר גם ללמוד דברים לבד, אם מאוד מאוד אוהבים את זה, ומאוד מאוד מתעניינים ומתנסים ו...
חוקרים את, את הכל לעומק, את כל המרכיבים, ואיך נכון לבנות, ומה זה האור שלנו, וכל זה אפשר להגיע ולדעת די טוב איך לטפח את האור, ואיך לעשות שגרות אנטי-אייג'ינג. ואני חושבת גם כן שהרבה פעמים אתם מקשיבות לי ומתעניינות במה שאני עושה ורוצות לקבל עצה, כי אתם אומרות, אוקיי, היא עוד שנתיים בת 50, והאור שלה נראה טוב, אז בואו נשמע מה היא עושה, אוקיי? ולכן אני לא אצטנע ואומר שיש לי מה לתת מבחינת ידע. אוקיי, זה היה מונולוג מאוד לא צנוע, אבל כנה, אוקיי? כנות בני לבינכם, מה שאני חושבת, איך שאני רואה את הערוץ שלי, איך שאני רואה אותי, את מה שאני מביאה לצלחת וכו'. אז עכשיו אני נהנית מאוד מאוד מכל ההובי הזה, מההתעסקות הזאת, וגם לעזור לעוד נשים ולשמוע איך זה עושה להם כיף וכו'. שהן לומדות איך ליישם שגרות על הפנים שלהם, ולמעשה משפרות את איכות הפנים שלהם. אבל יש מקרים שאני לא כך יודעת איך להתמודד איתם, ואני אתן לכם דוגמה. מישהי כותבת לי על אחד הסרטונים, ניתן לקבל מספר המלצות לקרמי לילה, אנטי-אייג'ינג, למיצוק האור, שמתאימים גם לאור ללא אקנה, אבל שכן נוטה לפיצונים ושומנים. אבל אם זאת, תשאיר במרכיבים טובים ולקמטים. יש המון חברות שאת המלצת עליהן, קרם שהוא ספציפי קרם לילה שמשפיע היטב בזמן השינה, לאחר הנחת הסרומים וכל מיני פפטידים למיניהם. ושאלה נוספת לאותה מטרה, קמטים ומיצוק, יש קרם יום ללא מסנן קרינה, למתי שלא יוצאים ואין צורך בהגנה מהשמש, הדגש הוא בעיקר לקרמי לילה. אוקיי, עניתי על זה תשובה די, לקחתי את הזמן שלי, בדקתי עוד פעם בין המוצרים שאני משתמשת, חשבתי, אוקיי, יש לה נטייה לפיצונים לבחורה הזאת, בוא נראה מה אפשר להתאים לה, שיהיה לה נכון, ונתתי לה תשובה ארוכה אחרי שבאמת, אתם יודעות, למרות שאני, יש לי את היום יום שלי ואני עסוקה וכו' וזה, חקרתי קצת לפני שנתתי לה תשובה, בדקתי כל מיני דברים וניסחתי לתשובה. לאחר מכן קיבלתי עוד איזה 3-4 שאלות שוב שאומרות לי, לא, אבל זה לא ככה וזה יש לו ריח וקראתי על זה ככה, אז אני לא אוהבת ככה וכו'. אוקיי, בסדר, אני נותנת לה עוד פעם, אני חוקרת, אוקיי, היא אוהבת דברים בלי ריחות, אני מחפשת לה מוצרים שהם גם יענו על לתת לחויות וגם לא יגרמו להופעת אקנה, ושנראה לי שיתאימו לה לפי מה שהיא ביקשה. ואז קיבלתי תשובה, שאלת המשך. בהמשך אני רוצה לשאול לגבי הפפטידים, סרמידים, חומצות שומן וכל שאר המרכיבים, לגבי מוצרים ספציפיים שציינת, האם כדאי לי לרכוש חלק או את כולם בסדר השימוש בהם, כי אני לא יודעת אם רצוי להשתמש בכולם בבת אחת. אוקיי, יש את כל המידע הזה בערוץ עצמו, למה אני צריכה עכשיו לכתוב את זה מחדש, או לנסח מחדש, או לעשות לה כאילו הרצאה שלמה על סרמידים ופפטידים, ואיזה נכון לשאול בכלל כשזה קיים כבר בערוץ, אבל כאילו, בכל זאת זה שינסתי מותניי ובזבזתי עוד איזה חצי שעה מזמני בשביל לכתוב ולהסביר ולכתוב לה מה זה ומה זה ולתת לה לינקים וכולי. אני עוברת לסומק של ג'ייד, חמוד כזה. ואז קיבלתי המשך לשאלה, אתם בטח מסתקרנות, מה היה המשך אחרי כל התכתובות האלה והסברים, תקשיבו, כבר צריך להיות לה שם ארסנל שלם של מוצרים וקרם לילה וקרם יום ופפטידים וסרמידים וכל הדברים, אוקיי, יאללה אחותי, כאילו קני, תתחילי להשתמש, תלמדי לאט לאט תוך כדי. ואז מגיעה השאלה הזאת. משהו ששכחתי לשאול, את משתמשת בקרם לילה או רק חומצה גליקולית וכל מיני סרומים ופפטידים? ולגבי מורד, בעבר כשהייתי צעירה קניתי ליין שלו לטיפול באקנה למניעת אור מבריק ושומני ולמוצרים מהריח נורא מאוד תרופתי משהו. זה ליין שונה שאין לו ריח לא טוב? אני מניחה שכן, כי כנראה היו שם חומרים ממש ממש לאקנה כמו חומצה סילצילית ועוד. לגבי הקרם של אמרדי, ראיתי חלק מהתגובות שזה כבצת לאור מעורב שומני והשריח שלו חזק ופחות נעים. בעניין חורף קיץ זה גם דבר שצריך להתחשב בו, והרבה לא שמים לב לזה. קרמים של קיץ לא תמיד מתאימים לחורף, וההפך, זה נכון גם לגבי רטינול וחומצה גליקולית לאור כמו שלי שבחורף יבש מאוד. לכן הקרם של אמרדי יותר כדאי עכשיו לקראת החורף מאשר מורד ורטינול קרם לילה, ואם שמים רטינול רטבית 0.5, זה בסדר גם לשים את הקרם הזה שגם מכיל רטינול וקרם יום של מורד הוא יותר לקיץ,
אני עדיין עניתי על זה וניסיתי לעשות סדר, אבל כשקיבלתי את השאלה הבאה, שהייתה נשמעת ככה, אני רוצה לשאול בקשר לפפטידים, סוגים מסוימים שהמלצת. מה אתם אומרות? הסומק מספיק? מה הכי מומלץ מבחינתך? שוב, לאנטי אייג'ינג בקמטים, כולל מיצוג בשמירת נפח הפנים, לאור מעורב, שומני, ללא אקנך, נוטה לפצעים, כי יש מלא סוגים שהמלצת. לדעתך זה מספיק לפחות 3-4 זה הרבה מדי, כדי לא להמיס מדי לא, במיוחד שחלק זה נראה לי לאותה מטרה ועל אותה משפצת, ואז רשימה ארוכה של The Ordinary, שאני ממש ממש לא ממליצה על החברה הזאת, וכל מיני ערבובים, לא יודעת, שהביאה אופציות של מוצרים, ושאלה אותי לגבי האחוזים שלהם, והאם זה דומה שוב לקודמים שגם מכילים את זה, ויש מלא פפטידים גם באיזה משהו אחר שאני המלצתי, אבל זה יקר, אז האם זה שווה את זה? תקשיבו, משהו של פאולה'ס צ'ויס. פאולה'ס צ'ויס, חברה מצוינת, ועושה עבודה מאוד מאוד טובה. האם זה יקר? כל אחת ומה שמתאים לה, כל אחת והתקציב שלה, וכל אחת כמה חשוב לה להשקיע במוצר איכותי מאוד או פחות איכותי, מה שכן, בדברים של The Ordinary אני פשוט ממליצה שלא לא תשקיעו בכלל. עדיף לחסוך ולקנות מוצר אחד ממש ממש איכותי שמחזיק לכם כמה חודשים, מאשר כמה מוצרים שהם בזבוז של כסף, אפילו שהם מעט, אבל זה $10 וזה $8 וזה כבר אחת עם כל מוצר אחד שהוא טוב. ואני כיוטיוברית בזבזתי את כל הכספים האלה, ניסיתי את הדברים האלה, ואני יכולה לומר לכם את זה, אני בעצם מקצרת לכם תהליכים, אז אוקיי, טוב, היא המשיכה עוד פעם לתת פה את האורדינרי בופה וכל מיני דברים, ואז היא אומרת, דבר חשוב מאוד, חלק מהפפטידים מכילים רכיב או שניים פעילים וחלק יותר, אני משרת בגלל זה, אוסף לחוויה לחויות במוצרים מסוימים, לכן זה חשוב בפפטידים מסוימים, למרוח אחר כך קרם לחות, לילה או יום, סימן שאלה, וחלק זה פחות משנה, כי הם לחותים בפני עצמם, סימן שאלה, יש לזה גם השפעה איזה פפטידים לבחור ולקנות. עכשיו, בשלב הזה אני כאילו, I just lost it, זה היה פשוט נראה לי שבחורה מסתלבטת עליי, כאילו, אני לא יודעת, זה כבר לא נשמע הגיוני. אז אמרתי לה, בואי נעבור למייל. ואני יודעת שאתם סקרניות, ואתם רוצות לדעת מה קרה במייל. אז קודם כל אני אספר לכם שאני הולכת להשתמש בפלטה של נורווינה, שהיא תמיד כיפית. ונורווינה היא הבת של אנסטסיה בברלי הילס. ולמה זה חשוב לכם? כי אנסטסיה בברלי הילס זאת חברה שעושה מוצרים לגבות ואי שדוז ברמה מאוד מאוד גבוהה. תזכרו את השם הזה למי שלא מכירה, ומי שמכירה סחטן, סחטיקה, סחטוקו. אני תמיד מתחילה כמובן עם אי פריימר, במקרה הזה של ניקס, אני מאוד אוהבת אותו, אבל גם את של רבלון אני מאוד אוהבת, וגם של בר מינרלס הוא מצוין, של אובן דקי אני לא אוהבת, ואני גם לא אוהבת להשתמש בקונסילר בתור פריימר לעיניים, אני לא חושבת שזה שומר על האיכות של הצבע והאיכות של האי שדוז לאורך כל היום, או כל הלילה למי שמתפרת ליציאה. אני אתחיל בצבע מעבר ובאיזשהו ברוש כזה יותר עבה, אני אקח בהתחלה את זה, את הצבע הזה, הבהיר הזה, רק בשביל לשים אותו על הגבה ככה, ואני אתחיל עם הצבע הזה בתור צבע מעבר, הוא נקרא אינסנס באיזשהו חום עדין. קיצר, אני יודעת שאתם סקרניות, אז אני הולכת לספר לכם מה היא כתבה לי ולשמוע את עצתכם בהתאם. כי למה אני גם משתפת אתכם בתחתם שאלות? אני רוצה להגיד לכם, תשמעו, כיוטיוברית חשוב לי להיות בקשר עם הקהל שלי וחשוב לי להיות בקשר איתכם ולדעת איך אתן הייתם מגיבות או מה הייתם מייעצות לי, כי אחרי שכמובן היא שלחה לי עוד רשימה מאוד ארוכה של שאלות ודיבורים על סרמידים ופפטידים וערבוב של דברים וכולי וזה לתוך המייל, ואז כתבתי לה שאני אשמח לתת לה ייעוץ בווידאו צ'אט של 200 שקל לשעה, ואז היא נתנה לי ממש לא, אין לי את הכסף לזה. אני עוברת למכחול הזה ואני שמה את הצבע הוורוד החמוד הזה שנקרא Love, ככה פה בקריס של העין, בכפל העין,
עם מכחול טיפה יותר דנס, טיפה יותר צפוף. היא אמרה לי, לא משנה, אני כבר החליט בעצמי לשיקול דעתי, עצמי מה לבחור ולקנות. מעניינים גם לאחרות הדורשת כסף, ובשביל זה יש גם מלא קוסמטיקאיות ואנשי מקצוע, אם הייתי מעוניינת. אין לי שום צורך באבחון האור והסוג, בשביל קניית מוצרים מהאינטרנט אני כבר אסתדר לבד. ממש בתמימותי הרבה, ופה כאילו אמרתי לעצמי, וואי, כאילו אשכרה פגעתי בתמימות שלה, זה ממש קשה. חשבתי משהו אחר לגבייך, ואז אני אומרת, או-או, וואו, יצאתי ממש נורא, כאילו, פגעתי לה בתמימות ובאמון, והיא חשבה משהו אחר לגבי, ומה, זה כל כך נורא, כאילו, שבאיזשהו שלב אני, I draw the line ושמה גבול, כאילו. והיא אומרת לי, בשונה מרוב הבנות שעוסקות בזה, והכל אינטרסים וקידום עצמי, אז חשבתי משהו אחר לגבייך, אבל הבנתי כבר מה שאת רומזת, לא לשאול אותך יותר כלום. וזה הכל, כל טוב. אז גם נורא נורא התאמסתי, והייתי מאוד involved בכל התשובות כלפיה, וגם היא לקחה לי הרבה תשומת לב ואנרגיה, שאתם יודעים, כמו שאני יודעת, אני עובדת בשתי עבודות פלוס. אתם יודעות, בית, משפחה, בן זוג, קניות, סידורים, תשלום חשבונות וכולי וזה. אז הזמן שלנו הוא קצר, הזמן של כולנו. לאף אחד אין אקסטרה זמן, אלא אם כן הוא מיליונר, והייתי שמחה להיות שיסבסדו אותי, ייתנו לי מלא כסף ואני רק אשב ויעשה רק יוטיוב, או רק את הדברים שאני אוהבת, או רק את הפר, או רק את הנצות, וזה יכול להיות נורא נורא כיפי, אבל זה לא המצב. ואז כאילו גם יוצא בסוף שאני מאפנה ואני לא משהי חשבה, אוי, דרך אגב לא אמרתי לכם, אני נכנסת עם זה, איזה מין סגול בורד אוקיי כזה שנקרא, וואו, איך נקרא? דרמה. אם כבר מדברים על דרמה. אז אני נכנסת פה בזווית החיצונית. זהו, וזה בייס אותי. זה בייס אותי כי גם הרגשתי שבאמת השתדלתי למרות שהבחורה... כאילו, יכול להיות שמי שאחרת כבר מזמן הייתה חותכת ממנה, ואני השתדלתי והשתדלתי, למרות שכבר בשלב התחלתי להרגיש שזה קצת מוזר, כל השאלות והערבוב של הטרמינולוגיה, וזה נשמע כאילו, זה מתחיל להיות כאילו שיח מוזר משהו, אבל עדיין אמרתי, אני לא אתעלם ממנה, אני אציע לה את הייעוד שלי, ואז היא פשוט אמרה לי, מי את בכלל חושבת שאת, שאני בכלל אתייעץ איתך? אולי אני לוקחת את זה קשה מדי, אולי זה לא מה שהיא אמרה, אתם יודעות, כאילו קל להיפגע ולחשוב דברים, אולי זה לא מה שהיא אמרה, אולי אתם תתקנו. אני נכנסת עם הוורוד הנוצנץ המהמם הזה שנקרא Wild Child. אולי אתם תתקנו ותגיד לי, אלינור, תשמעי, לקחת את זה קשה מדי, מה נסגר איתך, וזה, וזה גם בסדר. אני בעד לקבל פידבקים כל הזמן ולצמוח וללמוד. אבל גם מעבר לסיטואציה הספציפית הזאת ששיתפתי אתכם, אני לוקחת את האליזבית ארדן שלי, הפלורלס פיניש, שהוא תמיד עוזר לי לנקות פה את הזווית, ומין מברשת פנסל כזה, מברשת עיפרון, ואני פשוט מנקה את הזווית של העין אחרי המריחה. אז האם אתם חושבות שזה באמת אבסורד שאני נגיד, אם מישהי רוצה ייעוץ, אישי, ממש, עם התאמה אישית של מוצרים, לפי המידע שיש לי, לפי איך שאני מתנהלת עם הפנים שלי, לפי כל הדברים שקראתי, לפי האור שלה, מה שהיא מסבירה לי כל זה. אתם חושבים שזה אבסורד שאני אציע בכלל אופציה כזאת של ייעוץ אישי לשעה, לוידאו צ'אט, שיכולה לשאול אותי מה שאני רוצה, ואנחנו בוחרות ביחד ונעלות ביחד איזושהי שגרה, ולקחת את זה נגיד 200 שקל. כמובן, על זה אני גם צריכה לשלם מס הכנסה, 30 ומשהו אחוז, אבל זה נראה לכם כאילו אבסורד, כי היה בא לי לעשות את זה. האמת, היה בא לי לעשות את זה, אבל לא הייתי רוצה שבחורה, כל בחורה שאני אציע לה, תגיד, מי את חושבת לך שאת? למה מה? אז זהו, אז אני עוברת לאייליינר, of course. איפה האייליינר שלי? הנה הוא. אני אוהבת מאוד אייליינר טוש, כמו שאתם יודעות, זה נוח לי מאוד לסרטט את הקו השחור. וזה גם עמיד, זה ספציפית של קליניק. הוא נקרא Pretty Easy Liquid Eyeliner Pen. ולא רשום עליו שהוא סטרן, אבל הוא לא נמרח לי. 0-1 בלק, הוא לא נמרח לי. שזה כיף גדול.
גם אם אני דומעת בערב כאילו מעייפות או צוחקת וככה מקבצת את העיניים, הוא לא נמרח. אז זהו לגבי האליינר. אני עוברת למברשת של גבות, ואני אקח את הוולטל זה, אני אשתמש בו לגבות, הוא מין חום עם טיפה אפרוריות, שזה יכול להיות סבבה לגבות שלי. קצת חזק יותר ממה שציפיתי, אבל בואו עכשיו נבריש אותם, אולי זה ירגיע קצת את ה... העניין עם הצלליות של נורווינה, של אנסטסיה בברלי הילס, הן פיגמנטיות בטירוף, כאילו, הן לא באות הן לא באות לשחק, הן באות לעבוד. מה שאומר שכשמשתמשים בזה לגבה, זה נותן בום. אבל אוקיי, שיש סבבה. אז מה נשאר לנו? מאסקרה? אני עדיין משתמשת במאסקרה כבר עכשיו חודשיים או יותר, של Too Faced שקיבלתי בבוקסי צ'ארם לפני חודשיים שלושה. Better Than Sex מאסקרה, היא עדיין טובה לי, אני נהנית מנה בטירוף, זאת אומרת, מה זה עדיין טובה לי? היא עוד לא התקלקלה, היא לא שורפת או משהו, היא לא התייבשה. היא אחת המאסקרות באמת, וזה כיף לקבל אותה כחלק מהחבילה, שרק היא שווה כמעט את כל החבילה. לא יודעת, אנשי שווה איזה 100 שקל, והחבילה עלתה לי 170, כולל המשלוח, ביטוח, מיסים והכל, אז... אז ככה שאני מאוד מאוד נהנית מההיכרות עם המאסקרה הזאת. טוב, נשאר לי רק לשים קצת את השימר שלי. אני משתמשת בטאט, טאטיאס פרוגלו. איזה תינופת, איזה תינופת, אלינור, תתביישי. הפלטה הזאת. אתם יודעות איפה אפשר היה להשיג אותה, כבר סיפרתי לכם, כן, כן, בבוקסי צ'ארם. קיבלתי אותה בבוקסי צ'ארם, איפה? הנה, הנה המברשת שלי. אני אשתמש איזה מהם? בואו נראה. זה, בבהיר יותר. עולה. צ'יק צ'יק, פופו. זהו, אני מוכנה. אני מוכנה לצאת. מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, מהחלק הבידורי, ושלא חפרתי לכם יותר מדי בחלק הטיפול פסיכולוגי, אבל אתם יודעות, גם אני בן אדם, גם אני צריכה לפעמים עצה. Anyways, אני מקווה שיהיה לכם יום מדהים, ואנחנו נפגש בסרטון הבא, ובינתיים נותן לכם הרבה הרבה נשיקות.